חיפה, שכונת רוממה, רחוב הפרחים. רחוב הפרחים הוא הרחוב בו גדלתי, שיחקתי, גרתי ובו עברתי את זמני במשך 16 שנים. אחד המקומות האהובים עליי ברחוב ואחד מהמקומות המשמעותיים יותר בשבילי הוא גן השעשועים המקומי. העברתי בו את רוב ילדותי עם סבא וסבתא וחברים מהגן והיסודי. תמיד היינו עוצרים בו בשעות אחר הצהריים לשחק, לנוח ולנסות לזרוק את הכדור באחד מהחורים של המחצלת. היינו מתגלשים במגלשות, מפטפטים מסביב לנדנדה, רצים, משחקים ובעיקר מעבירים את הזמן בסביבת חברים. הגן היה מקום משמעותי עבורי ביסודי, ואני מקווה שהוא משמעותי באותה המידה גם לילדים הצעירים האחרים שנמצאים בשכונה.